Mantan Menteri Pertahanan Israel Yoav Gallant menyampaikan pengunduran dirinya dari Parlemen Knesset pada Rabu malam 1 Januari 2025 waktu setempat. Dalam pernyataan di laman profil media sosial pribadinya, Gallant menyebut bahwa pengunduran dirinya dari Knesset didorong tujuan untuk menentang rancangan undang-undang yang membebaskan kaum Yahudi ultra-ortodoks dari penugasan IDF, yang dia sebut sebagai kebutuhan militer. Di dalam video yang ia bagikan, Gallant mengatakan, dalam 2 bulan terakhir sejak saya diberhentikan dari jabatan sebagai Menteri Pertahanan, ada yang salah. Pemerintah Israel, yang dipimpin oleh Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan, sedang mempercepat undang-undang perekrutan yang bertentangan dengan kebutuhan IDF dan keamanan negara Israel. Usulan undang-undang itu dimaksudkan agar memberi pengecualian dari dinas militer kepada mayoritas kaum muda di sektor ultra-ortodoks. Saya tidak dapat menerimanya dan karena itulah saya tidak dapat menjadi rekanan mereka. Gallant menyebut bahwa setelah meninggalkan Knesset, dirinya berjanji untuk tetap aktif dalam politik melalui Partai Likud. התוויתי את הדרך וקבעתי את הכיוון אשר אפשר למדינת ישראל להגיע להכרעה צבאית של אויביה במלחמת 7 החזיתות. הזכות לחיות בביטחון מגלמת בתוכה את החובה לשאת בנטל הביטחון. כשר הביטחון במלחמה קשה וממושכת הבנתי כי נושא גיוס החרדים אינו רק סוגיה חברתית. זהו בראש ובראשונה צורך ביטחוני וצבאי הכרחי. לכן פעלתי לגיוס שוויוני של כל חייבי הגיוס. בשל עמידתי על טובת מדינת ישראל וצורכי צה"ל, הודחתי מתפקיד שר הביטחון. בימים אלו, ובעתיד הנראה לעין, נזקק צה"ל לכל לוחם ולכל לוחמת. חיילי החובה יידרשו לשירות ממושך יותר וקשה יותר, וילחמו תוך סיכון חיים בגזרות השונות. חיילי המילואים יקראו אף הם לשירות ממושך מאוד, הכרוך בסיכון אישי ובפגיעה במשפחה ובפרנסה. כדי להקל משמעותית על אנשי המילואים, חובתנו להקפיד על גיוס כל החייבים בשירות, מכלל הציבור, חילוני, דתי וחרדי. זה בנפשנו. בחודשיים האחרונים, מאז הודחתי מתפקיד שר הביטחון, נפל דבר. ממשלת ישראל, בהובלת ראש הממשלה ושר הביטחון, מאיצה חוק גיוס המנוגד לצורכי צה"ל ולביטחון מדינת ישראל. הצעת החוק מיועדת להענקת פטור משירות צבאי למרבית צעירי המגזר החרדי. את זה לא אוכל לקבל ולכך לא אוכל להיות שותף. כל חיי הובלתי. פעמים רבות תחת אש ובמצבים מורכבים, שעה שנדרשים קור רוח, שקט נפשי, יכולת קבלת החלטות קשות וגילויי מנהיגות. המצפן הערכי הוא שמאפשר לי לקיים לאורך כל דרכי את סדר העדיפויות שלי, שהיה ועודנו מדינת ישראל, צה"ל וגופי הביטחון, ואחריהם כל היתר, כולל עתידי האישי. מדינת ישראל הייתה, עודנה ותישאר תמיד משימת חיי.